טוטו. ישנתם? יואב, ישנת? It's a train. Yuvali, you wanna? Yuvali, you wanna open this? וואו. איזה גודל. הוא פתח את העיניים והולך שהוא בא לפתוח את המתנה. רגע, רצית לראות את המתנה שלך. עוד מעט, כאילו, אתם מכירים את המתנה? תראה את המתנית. הנה. וואו, יובלי! יובלי, תראה! תשאל אותו אם הוא מסכים. וואו! משי! נראה לי שהוא רוצה שאני אעשה לו את הרכבת.